שלום לכן, חג שמח לכם. כאן חדשות הלילה, מהדורת יום חמישי. לא פורימית כמו שאולי היינו רוצים, בכל זאת יש לא מעט חדשות, אז נתחיל. בקצרה, כותרות המהדורות המרכזיות מתחילים כאן אצלנו. יואב קרקובסקי, פרשן הפוליטי, פרסם החרפה של ממש במשבר הקואליציוני. אמש, אומר קרקובסקי, בישיבה שהתקיימה אצל ראש הממשלה, חבר הכנסת משה גפני דרש מנתניהו לדחות את דיוני התקציב למושב הקיץ של הכנסת. משה כחלון, שר האוצר, סירב. בגורמים בליכוד אומרים, החרפת המשבר הזה תביא לבחירות. מיד עוד פרטים בעניין הזה. בחדשות 2, משה נוסבאום מדווח שחקירת המשטרה מחר בתיק בזק צפויה להיות מרובעת. חוץ מבנימין ושר נתניהו, יחקרו במקביל גם החשודים שעצורים בפרשה, שאול אלוביץ' וניר חפץ, והם כנראה יומתו בזמן אמת עם התשובות של בני הזוג נתניהו. גילי כהן, כתבת המדינית כאן, פרסמה שבלחץ מוסקבה, איראן לא הקימה בסיס צבאי בנמל טרטוס בסוריה, אותו בסיס צבאי איראני שממנו הזהיר ראש הממשלה שיביא ספינות קרב וצוללות איראניות בקרבת הגבול הישראלי. בירושלים מרוצים מהכותרת הזו. מה אצלנו? הנה. חדשות הלילה מתחילות. ראש הממשלה נתניהו יחקר מחר במעונו, רעייתו תחקר במקביל בלאב 433. איך מתכוננים הלילה בבלפור לחקירות? מוטי גילה תהיה איתנו באולפן. ובינתיים, עליית מדרגה במשבר הקואליציוני על חוק הגיוס. כשנכנס אדר, מתגייסים בשמחה. אז שר הביטחון מתחפש עם מדים ופאות בלשכה, והמפכ"ל יוצא לחגוג עד לא ידע. בפורים, כשכולם חוגגים, המשטרה עובדת. עשור למשבר הכלכלי העולמי, והלילה על המשבר במדינות ערב. ביקור נסיכותי. Well, the Duke of Cambridge will go to Jordan, to Israel, and to the occupied Palestinian territories, and that's a reflection of the fact that we have partnerships with each of those places. ויליאם ישבור בקיץ חרם של 70 שנה ויגיע לביקור רשמי ראשון בארץ הקודש מסיום המנדט. וגם נגלה לכם לאן השימפנזה הזאת טסה. על כל זה אתם מוזמנים להגיב כבר עכשיו בדף הפייסבוק של התוכנית. חפשו בבקשה רומי נוימרק בעברית. אנחנו נקרא הכל בזמן אמת, נשתדל מאוד להגיב גם בשידור. זאת כותרת המרכזית של הלילה. ראש הממשלה נתניהו יחקר מחר בבוקר בהזהרה בפעם הראשונה בנוגע להתנהלותו בתיק בזק, 4,000. נזכיר, הוא חשוד שפעל להטיב עם בעל השליטה בבזק ומקורבו שאול אלוביץ' בתמורה לסיקור חיובי שלו ושל בני משפחת נתניהו באתר וואלה. תכף נערך כאן באולפן את מוטי גילת בעניין הזה. בינתיים נתניהו ממשיך בנוהל ליל חמישי שלו עם סרטון סיכום שבועי בפייסבוק. עוד שבוע של עשייה, פתחנו אותו עם ישיבת ממשלה בו כל משרד הציג את היעדים המדידים שלו, עובדים לפי מטרות מדידות. היה לי הכבוד לתת את פרס הדיפלומטיה הישראלית למורי ורבי, משה ארנס, תודה לך מישה על שנות השירות שלך למען מדינת ישראל. לבסוף אני רוצה לאחל לכולכם חג פורים שמח. במיוחד אני רוצה לאחל לך, אורי מקריית אתא, אתה התחפשת אליי. ואמרת שהחלום שלך זה לפגוש אותי. אנחנו נגשים לך את החלום, אורי. חג שמח לכולכם. בחזרה למחר בבוקר, בזמן שנתניהו יחקר במעונו בירושלים, רעייתו שרה תמסור עדות באותה פרשה, אבל במשרדי להב 43 בלוד, ושם נמצא הלילה כתבנו שרון עידן. לילה טוב לך. כן, רומי, לכאן תגיע בשעה 9 בבוקר, ממש בעוד משהו כמו 10 שעות, רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו ליחידת להב 433, במקביל לחקירתו, בעזרה צריך לומר, של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שיחקר במעונו בירושלים. לא במקרה כמובן החקירה הזאת נעשית במקביל. ייתכן מאוד שחלק גדול מהדברים שיעמתו כל אחד ואחד מהם יהיו בשאלות זהות, שאחר כך ניתן יהיה כמובן להשוות ביניהן. שרה נתניהו בעיקר תישאל, כך אנחנו מבינים, על הקשרים שלה עם איריס אלוביץ' בכלל, עם משפחת אלוביץ', והחקירה צפויה להימשך סדר גודל של משהו כמו 4 שעות. ייתכן מאוד שיעמתו אותה גם עם ראיות לכאורה שיש נגדה, ייתכן שמדובר על מיילים או על תכתובות בוואטסאפ, דברים מהסוג הזה. אבל באמת אולי השורה התחתונה, הנקודה החשובה היא החקירה במקביל. חשוב לומר, שרה נתניהו נחקרת, אבל לא נחקרת באזהרה, מדובר כמובן על עדות פתוחה.
לא מן הנמנע במצבים כאלה, אנחנו מכירים את הדברים האלה, שייתכן שגם העדות עצמה עלולה במהלכה להפוך גם כמובן לחקירה בעזרה, אבל לפחות מחר בבוקר מדובר על גביית עדות בלבד, כאשר ראש הממשלה בירושלים יחקר בעזרה, בעיקר בתיק 4000, תיק בזק וואלה, אבל כנראה גם בענייני תיק 3000 הוא תיק הצוללות. כל הדברים האלה כאמור מחר רומי בשעות הבוקר. תודה רבה, שרון. זה מה שנמסר הלילה מלשכת ראש הממשלה בנוגע לקשרים לכאורה שעליהם שרון דיבר בין שר נתניהו לאיריס אלוביץ'. נראה את זה על המסך. פייק ניוז, לא היו דברים מעולם. המשך ההדלפות המגמתיות והשקריות כנגד הגברת נתניהו, שמטרתן לפגוע בראש הממשלה ובשלטון הליכוד, ועוד ממשיכים לטעון שהן הדלפות, נכון? שלום, מוטי גילת, פרשננו. ערב טוב, רומי. במקביל לכל זה, ראש הממשלה עתיד לתת מחר עדות בנושא תיק 3000, עדות פתוחה. יש סיכוי שיהיה פה איזה תרגיל וזה יהפוך להיות לחקירה בעזרה? הכל לכאורה אפשרי. אם כי, אני מניח שהעניין של המשטרה הוא כרגע בנעילת ראש הממשלה בעדות פתוחה, במסירת גרסה אחת. יש להם גרסה, כעבור זמן, מלקטים חומרים חדשים, מנסים okay. לתקוף את הגרסה, לערער אותה. אוקיי. Okay. לא ממהרים לחקירה תחת הזרה, אלא אם כן יש להם חומרים מדהימים שיש להם אפשרות להוכיח קליר קאט, פה שיקרת, פה שיקרת, הנה המסמך שאתה כרגע הכחשת שהיה לך ביד. בוא נחזור רגע לתיק בזק. נוסבאום, משה נוסבאום פרסם בחברת החדשות הלילה, שזאת הולכת להיות חקירה מרובעת במקביל, גם חפץ, גם אלוביץ', גם שר נתניהו, גם בנימין נתניהו. בכלל לפרסם כזה דבר בתקשורת לא הורס את התרגיל? ראשית, אני מניח שאנשי נתניהו יושבים וצופים בנו, כמו ברשתות אחרות. מה הם באמת עושים עכשיו הלילה? איך מתכוננים? מתכוננים, יושבים על כל האפשרויות, מביאים בחשבון אפשרות א', ב', ג', אבל באופן עקרוני אין עורך דין, לא ימצאו עורך דין שמסוגל להכין נחקר בפרשיות מורכבות. תזכרי שיש לנו כמה פרשיות. כן. כל פרשה יש לה תת פרשיות. תשחקי את כל משחקי הסימולציה. אם יגידו לך כך, אתה אומר כך. אם יאמרו לך כך, תשיב כך. זה לא הולך. אין גאון, ביבי הוא גאון, אבל הוא לא מסוגל, גם הוא, אפילו הוא, לא מסוגל להתגבר על הכשלים ועל הקשיים האלה. מהשבוע אנחנו יודעים שיש הקלטות, יש מסמכים, יש צילומי מסרונים, גם עם זה צריך איכשהו להתעמת. נכון, יפתיעו אותו. אני מניח שהם נערכים להפתעה. הוא משוכנע, הם משוכנעים שהוא עובד על א', והם יציגו לו איזה קלטת שהוא לא יודע או לא מעלה בדעתו שישנה בידם, או מסמך שהוא לא מביא בחשבון, שפילבר סיפק אותו למשטרה. זה מלחמת מוחות, זה משחקי חתול ועכבר לגיטימיים. ואני אומר לך, הוא ישב במשחקי סימולציות, לא רק הערב. הוא ישב בשבוע האחרון, אני משוכנע כמה וכמה פעמים, עם יועצים שונים, עם פרקליטים שונים. אתה אומר לא רק הערב, ואני רוצה להחזיר אותך לשנת 99, שבה הוא היה בסיטואציה כזאת, ויש את תמלילי החקירה המקוריים מאז, מתוך סדרת הכתבות שלך ששודרה לפני כמה חודשים. בואו נראה חלק. לאן הגענו? אתם תגישו המלצה בכל מקרה להעמיד לדין, כי מה שיש פה זה חקירה מגמתית ומתוקשרת, שתוצאתה ידועה מראש. אני לא יכול להגיד שאני רואה מידה מקבילה שלט בעיניים, כשאתם חוקרים שרים שאינם בממשלתי או בצד הפוליטי שלי. בדרך כלל התיקים נסגרים, אם הם בכלל נפתחים, מהר מאוד. בוא נזכיר לצופנו איך התיק הזה נסגר, זה תיק המדי, נכון? נכון. תיק המדי, קבלן ההובלות אבנר המדי ותיק המתנות, שני התיקים האלה בשעתו נסגרו מחוסר ראיות מספיקות, למרות שהיו מי שחשבו שיש ראיות להגיש כתב אישום. וגם מתוך חקירתה של שרה נתניהו בזמנו יש תמלול, בוא נראה אותו, גם הוא מזכיר נשכחות. אני רוצה לציין שמתנהל כאן מסע צייד, כי אתם רוצים לראות את נתניהו מחוסל. אתם אומרים, אנחנו נחסל את נתניהו, שלא יחזור להיות ראש ממשלה. אולי נלך לגננת שלו ונבדוק אולי הגננת שלו נתנה לו סוכריה שוחד? טוב, אז על החוקרים זה לא ממש משפיע, הטקסטים האלה, על היועץ המשפטי לממשלה זה יכול? כלומר, כשעושים עוד ועוד חקירות, תיקים כמו אלף ואלפיים עם ההמלצות, זה מעכב אותם? רומי, ברשותך, זכות ליוצרים, את רואה,
על כל מה שאנחנו שומעים בשנה האחרונה של ראש הממשלה ואשתו. כן. הם התחילו את הסיפור כבר לפני קרוב ל-20 שנה, הם חוזרים, תוכנים, מדקלימים אותו קו הגנה. ועוד ממקורביהם. ומה לגבי השאלה שלי? זה עלול לעכב באמת את החלטת היועץ המשפטי? אני חושש שתיק 4000 שהפך לתיק הדגל של היועץ המשפטי לממשלה, בלי שהוא מקל ראש בתיק 2000 ובתיק 1000, עלול לעכב. כי הוא ירצה לחבר את תיק 2000 עם תיק 4000. הם משתלבים כמו כפפה, תיק בתיק. התיק הראשון אנחנו זוכרים. כן. עסקת שוחד שנרקמה, לא הושלמה, אבל עסקה נוראה, על פי ההקלטות שיש, על פי החומרים שנעשו באותו תיק. תיק 4000 הוא תיק שפרשת השוחד לכאורה הושלמה. וכשהיועץ המשפטי שולח לבית המשפט פרקליטה בחירה שהיא מכנה את התיק הזה תיק שוחד של תן וכך, כשהאצבע מופנית לראש הממשלה באופן הכי ברור, זאת אומרת שהיועץ המשפטי מתייצב אחרי התיק הזה ואכן מציג אותו כתיק הדגל שלו. מוטי גילה, תודה רבה לך, לילה טוב. תודה, לילה טוב. ותזמון לא מאוד מפתיע, המשבר סביב חוק הגיוס הולך ומחריף בלילה הזה. הפגישה שהייתה אמורה להתקיים היום בין נציגי המפלגות החרדיות והליכוד בוטלה. חברי הכנסת החרדים דורשים מראש הממשלה לדחות את הדיונים על תקציב המדינה עד שימצא פתרון. בליכוד מזהירים וגם חוששים שהחרדים טיפסו על עץ גבוה מדי. אין לי ספק שאף אחד מבין חברי הקואליציה אינו מעוניין בבחירות, ועל כן אין שום ברירה אחרת מאשר טיפה סבלנות מצד החרדים, על מנת שנוכל להביא חקיקה מאוזנת וטובה לכלל עם ישראל. חברי כנסת החרדים מבוצרים בעמדתם, בכלל לא שוללים הליכה לבחירות על העיקרון הזה. קוראים זה הרי ונהפוך הוא. ונהפוך הוא, אם בחיר בליכוד אומר שיכול להיות כך ויכול להיות אחרת, בסוף מתברר שהכל יכול להיות הפוך. מבחינתי, זה בין אם הנושא מסתדר, ובין אם הולכים לבחירות, זה שמחה. אז בחירות בקרוב? לא בטוח בכלל. ראש התחום הפוליטיקה, יואב קרקובסקי, מסביר שמי שעשוי להרוויח יותר מכולם ממשבר כזה בדיוק על חוק הגיוס במקרה של בחירות אמת, עם מפלגת יש עתיד של יאיר לפיד, וזה כנראה מה שיקדם את ההגעה להסכמה בסופו של דבר בין הליכוד לחרדים. ושר הביטחון ליברמן, מהמתנגדים הגדולים לפתור תלמידי ישיבות מגיוס לצהל, שיגר על הבוקר סרטון מבודח ברוח החג. כשנכנס אדר, מתגייסים בשמחה. בעזרת השם, ליצמן סיירת מטכ"ל, גפני שייטת 13. פורים שמח. עכשיו לתקרית הירי ביריחו. אחרי שאתמול פורסם הסרטון של בצלם, שבו נראה רגע הירי ביאסין סרדיך מקרוב, ובעיקר רגעים אחריו, שבהם רואים טוב מאוד את חיילי צה"ל, מכים אותו ומפנים אותו משם רק אחרי 25 דקות, היום מגיעה גם תגובת המשפחה. يعني انتو كذلتو سحبتو لجوا طب ليش كل هذا الضرب شفت انت كيف بدعسوا على بطنه خلينا نضيع ضلوا عزينه فوق ما امي قتلوا وعذبوا الله يعذبهم بس الله يغضب عليهم دانا بن شيمون كتبتنو ايزو شسخخه اليوم بالتليفون من بن دودو של סרדיך בהמשך השיחה הוא אומר שהוא בהחלט משוכנע שמותו נגרם בגלל אלימות החיילים אחרי הירי הראשוני, אבל את ישראל הוא לא מאשים. هذا عمل فردي يعني عمل اشخاص فرديين يعني ما حتى يعني حتى دوله اسرائيل ما بتقبل انه هذا الشيء يصير. احنا متاكدين يعني او المسؤولين عن هذول الجنود انه ما بيقبل انه هذا الشيء يصير. احنا عندنا بالليل بيقولوا هيك. כותרת אחרת היום, הבשורה מארמון בקינגהם. הנסיך ויליאם, בנו של הנסיך צ'ארלס והנכד של המלכה אליזבת, יגיע לביקור רשמי ראשון בישראל של בן משפחת המלוכה. זה יקרה בקיץ הקרוב, ביקור רשמי, זו הכותרת. אין עוד תאריך. קייט מידלטון והילדים לא אמורים להצטרף. בהודעה הרשמית מטעם המשפחה המלכותית נמסר ש... הוד מעלותו, הדוכס מקיימברידג' יבקר הקיץ בישראל, בירדן ובשטחים הפלסטינים הכבושים. השטחים הכבושים, זה המינוח. דיוויד קוורי הוא שגריר בריטניה בישראל, שוחח הערב עם גאולה אבן והסביר את הטרמינולוגיה הלונדונית. It's terminology that we have used for many years. I don't think it's actually the most important thing about the fact that we're having the first ever official visit by a senior member of the royal family. It's of course important, but what I'm really focused on is making that visit a success, and I'm sure it will be a huge success here with a lot of impact.
במשך שנים נעשו מאמצים ישראלים להביא לכאן נציג מלכותי. כל הניסיונות, שנים מאז סוף המנדט, כן? כל הניסיונות כשלו. במשרד החוץ הבריטי אמרו שכל עוד אין התפתחות של ממש במסע המותן עם הפלסטינים, אין ביקור. היו רק ביקורים פרטיים. אז מה קרה פתאום? כנראה שהברקזיט, הפרישה של בריטניה מהאיחוד האירופי שינתה במעט את מדיניות החוץ הבריטית, ואירן זינגר, ראש התחום הערבי, שוחח היום עם עיתונאי הבריטי מתיו קלמן. בעולם היום, בתוכנית החוץ שלנו. והעיתונאי הסביר לו שבלונדון מחפשים טוב טוב חברים חדשים מחוץ לאירופה, וזו אחת הסיבות להגעה של הנסיך אלינו הקיץ. השנה אנחנו מציינים עשור למשבר הכלכלי העולמי האחרון, ובחדשות הלילה בכל ליל חמישי, בשיתוף אנשי התחום הכלכלי כאן, אנחנו בודקות איך השתנה העולם מאז שפרץ המשבר הגדול של 2008, וגם מה למדנו ממנו. אז הלילה נראה איך המשבר הזה ייקה בשכונה שלנו, במזרח התיכון ובעולם הערבי. מהאביב הערבי עד הסכם הגז החדש בין מצרים לישראל, הכל קשור גם למשבר שהתחיל בארצות הברית לפני 10 שנים. לילה טוב, דנה פרנק כתבת התחום הכלכלי. לילה טוב. אז המשבר הכלכלי בארצות הברית הוא בין הסיבות לאביב הערבי ב-2011, אבל הייתה גם עצירה ברוסיה. נכון, זה סיפור מאוד מאוד מעניין. רוסיה הייתה יצואנית מאוד מאוד חשובה של חיטה ושל דגנים באופן כללי לעולם הערבי. ב-2009 הייתה שם בצורת נוראית והם עצרו את היצוא בבת אחת. זה הקפיץ את מחירי הלחם בעולם הערבי, ובתורה זה גרם לתסיסה כלכלית שהביאה לכל הגל המהפכות שאנחנו רואים בכל רחבי העולם הערבי. זה ממש אפקט הפרפר בשיא הדרו, אם תשאלי אותי. אבל אם אנחנו חוזרות למשבר הכלכלי ובודקות איזה גורמים השפיעו ישירות ממה שקרה בבנקים בארצות הברית ועד לרחובות קהיר, טוניסיה, לוב, כן, וכן הלאה, יש שני גורמים שהם מאוד מאוד משמעותיים. הראשון זה שנעצרו השקעות חוץ ישירות. זאת אומרת, לא היה, אין איך להביא כסף ישירות ממשקיעים זרים. והדבר השני והמעניין זה שאנשים הפסיקו לתייר. גל התיירות נקטע. במרץ 2010, שר התיירות המצרי הודיע שההכנסות שלהם מתיירות ירדו ב-60%. במצרים 12% מהתמ"ג היו רק תיירות. בוא נראה את הנתונים באמת שמראים לנו עד כמה מעט, טוב, יש מיליוני תיירים במצרים מדי שנה, כן. אבל הנה הירידה הזאת שאת מדברת עליה ממש על המסך. אנחנו רואים כאן ממש גליץ' מתמשך, שגם ממשיך ומחמיר בעצם אחרי האביב הערבי, נוצר מצב שהתיירות עוד יותר הידרדרה, בגלל הכאוס שקרה במהלך המהפכה וכניסת דאעש לסיני. התיירות ממש ממש התרסקה, וזה פגע עוד יותר במצב הכלכלי שם. במקביל, היה גם את הסיפור עם ענף הגז. היה את הסיפור עם ענף הגז, כמובן, כן. אחת האשמות הגדולות שהיו נגד מובארק, דרך אגב, האשמה שגם עלתה במשפט שלו, והוא זוכה ממנה בסופו של דבר, זה שמכר את הגז המצרי בזול הישראלים, דרך קו צינור אשקלון אל הריש. אכן, מצרים יצאה הרבה גז גם לישראל וגם מישראל לעולם. ובאמת, בחאות נגדו, בין היתר, גרמו להפצצה חוזרת ונשנית של קו הגז הזה. בואו נראה את הדיווח מ-2011. קצת אחרי 3 בבוקר הראה הפיצוץ בצינור שמספק 44% מהגז המיועד להפקת חשמל בישראל. הפיצוץ היום מגיע על רקע האשמות האחרונות ממצרים על מעשה שחיתות בעסקת הגז שרקם משטר מובארק עם ישראל. ישראל משלמת את המחיר הגבוה ביותר. ומצרים שילמה מחיר גבוה גם היא. בואו ננסה רק להבין, הרווח מהגז, עד כמה התחום הזה משמעותי לכלכלת מצרים האדירה. אולי נוכל לראות את הנתונים האלה על המסך. הרווח מהגז כחלק מהתמ"ג והצניחה האדירה שאנחנו רואים בשנים המדוברות. ממש אפשר לראות נפילה כאילו כואבת, זה כואב בעין ב-2010, עם הפיצוצים, עם הריסת הצינור. בהדרגה המצרים הצליחו קצת לעלות משם, בעיקר בעזרת תרומות גז ממדינות המפרץ. הם עדיין במצב לא פשוט. חוץ מהירידה ב-2010, ראינו עוד ירידה ב-2015, וזה גם מה שמוביל להסכם החדש. נכון, בדיוק בשבוע שעבר, ממש בטיימינג מצוין לפינה שלנו, נחתם הסכם חדש בין ישראל למצרים על הספקת גז. הפעם אנחנו נספק להם גז, בשווי 15 מיליארד דולר, במשך 10 שנים.
עם הגז הזה מצרים מתכוונת לחזור ולהפעיל את המפעלים שלה להנזלת גז, לחזור בעצם לשקם תעשייה שקצת פסה מן העולם וקצת מתה. אבל מה המצב הכלכלי עכשיו, ובהשלכה אליו גם כמובן הפוליטי במצרים, שעלול אולי שוב לחסל את צינור הגז הזה ושנראה את התסריט חוזר על עצמו? תראי, המצב במצרים לא טוב. גם עכשיו יש אבטלה עצומה במצרים, הכלכלה לא באמת התאוששה מהאביב הערבי, לא התאוששה מהפגיעה המאוד מאוד מסיבית בתיירות, דרך אגב, פגיעה שממשיכה מדי שנה, ככל שנמשכים אירועי הטרור בסיני. ואנחנו רואים, אנחנו נוכל אולי לראות את נתוני האבטלה במצרים, שהם בהחלט גבוהים מאוד ומדאיגים. כן. גם עכשיו, זה בעצם מצב של תסיסה שממשיכה לקרות ככה מתחת לפני השטח, ומאוד מעניין לדעת האם בבחירות הקרובות במצרים הממשלה תוכל להחזיק מעמד נוכח התסיסה הזאת. את יודעת, בחירות במצרים זה לא בהכרח אומר שהעם משפיע, אבל טוב, נכון, אנחנו... זה נכון ועצוב. תודה רבה, דנה פרנק. תודה לך. אנחנו נמשיך כמובן לדבר על איך העולם שלנו השתנה בעקבות המשבר הכלכלי גם בשבוע הבא ביום חמישי. שבועיים אחרי הטבח בבית הספר התיכון בפארקלנד, פלורידה, ארצות הברית, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ מפתיע והולך נגד הזרם במפלגה הרפובליקנית. במהלך פגישה אמש עם חברי הקונגרס הוא קרא להקשיח את ההגבלות על רכישת נשק. I'm the biggest fan of the Second Amendment, many of you are. I'm a big fan of the NRA, but I had lunch with them, with Wayne and Chris and David on Sunday and said it's time. We got to stop this nonsense. It's time. And they do have great power. I agree with that. They have great power over you people. They have less power over me. I don't need it. What do I need? המטרה של הנשיא האמריקני בעצם לסרטט מדיניות חדשה. במסגרתה הגיל המינימלי לרכישת נשק בארצות הברית יעלה 18 ל-21, ובדיקות הרקע לאזרחים שמעוניינים לרכוש נשק יורחבו. אבל רוב חבריו של טראמפ למפלגה הרפובליקנית, כמובן אנשי ה-NRA, איגוד הרובעים האמריקני, מתנגדים בחריפות לשינוי מדיניות הנשק הזו. גם טראמפ עצמו הביע בעבר תמיכה בתיקון השני לחוקה שמגן על הזכות לשאת נשק, וחוץ מזה הוא גם נהנה מתרומה של 30 מיליון דולר מה-NRA בקמפיין הבחירות שלו. עכשיו הוא עושה פניית פרסה, אולי זה קשור למחאת הנוער אחרי הטבח האחרון, אולי גם לרשתות שהודיעו עצמאית שהשבוע שהן לא יתירו קניית נשק מתחת לגיל 21, אנחנו כמובן נעדכן ונתעדכן בנושא הזה. עכשיו לכלי נשק אחרים, מסוכנים מאוד. נשיא רוסיה ולדימיר פוטין עשה היום את נאום מצב האומה שלו, הוא חשף שהרוסים פיתחו נשק גרעיני חדש. Низколетящая, малозаметная крылатая ракета, несущая ядерную боевую часть, с практически неограниченной дальностью, непредсказуемой траекторией полета и возможностью обхода рубежей перехвата, является неуязвимой для всех существующих и перспективных систем, как ПРО, так и ПВО. וכשבמוסקווה ופיונג יאנג ובכל העולם מאיימים ביכולות הגרעיניות, יש גם מדענים שעובדים על פתרונות ליום של הפצצה, ביום שאחריה. למעשה, לילה טוב, מיכל רשב כתבת תחום החוץ. שלום רבי. פעם בכלל לא חשבו על היום שאחרי, זה היה נכון. איום טוטלי. נכון, דיברו על מספרי הרוגים וההרס המאוד גדול, אבל לא דיברו מה קורה עם האנשים שנשארים בחיים, עם החברה שתהיה ביום שלאחר הפצצה, והוא באופן ספציפי ב-36 שעות הראשונות. אז מכון מחקר בווירג'יניה טק רוצה לבחון בדיוק את זה, הם עושים סימולציות, כיצד אנשים התנהגו מיד לאחר פיצוץ, לאן הם ילכו, למי הם יתקשרו, בואו נראה חלק מהמסקנות של החוקרים, בינתיים. There are some consistent themes that come out from these studies, things like people look for their family members and try to evacuate as a group. People will shelter in place if they're informed about the dangers of leaving. People will aid and assist other people. A lot of immediate search and rescue is actually carried out by survivors rather than emergency responders. We would probably be able to communicate with them with cell phones in ways that were sort of surprising. We could push emergency information. We could give them some hints about, say, what direction to go.
כן, כמובן ברדיוס גדול ממוקד פגיעת הטיל. איך הם עובדים בעצם, אותם חוקרים? כלומר, מה הכלים שלהם? אז הם יצרו איזושהי מפה של וושינגטון DC באופן ספציפי, ובעצם הם בונים עליה שכבות של נתונים שיש להם מ-40 מאגרי מידע שונים, בין אם זה מפקדי אוכלוסין, מפות, נתונים של טלפונים סלולריים, המון המון נתונים. הם בעצם בונים קודם כל את המיפוי של התשתיות, איך נמצאים הבניינים, קווי חשמל, קווי מים. Okay. לאחר מכן את התנועה שבדרך כלל יש באותו אזור, ואחר כך את כל הנתונים של כל אותם אנשים שמתגוררים בוושינגטון DC, ובאופן ספציפי, כאילו, האם הם רווקים, נשואים, יש להם ילדים, ואז הם בעצם בודקים, הם מפעילים עליהם את הפיצוץ כל פעם מחדש, ובודקים מה הם יעשו בכל שלב. אם הם הצליחו ליצור קשר עם המשפחות שלהם, האם הם יברחו למקום מקלט, אם לא, האם הם ילכו לכיוון הפיצוץ. הכל בניסיון לייצר איזשהו פרוטוקול מסודר למה עושים במצב כזה, כדי כמובן להציל כמה שיותר אנשים. הם כל פעם מחדש מפעילים את הפיצוץ ורוצים לבדוק מה יקרה. אני לא החלטתי עדיין אם השיח הזה של החוקרים ושלנו כאן באולפן הוא יותר מרגיע או מעורר חרדה דווקא, אבל יש מי שעושה בעצם... בטח לא עם ההתבטאויות האחרונות שאנחנו רואים ועם הארסנל החדש שהציג פוטין היום. בטוח, אבל בכל זאת אולי זה שיש מה לעשות, את השיח הזה ש אפשר לנצל גם למטרות כלכליות, לא רק המדינות שעושות שרירים, אלא גם האיש הקטן ביפן. נכון, אנחנו מכירים אולי משנות ה-60 את כל האמריקאים המשוגעים, נקרא לזה ככה, שבנו בונקרים, מחשש למלחמה גרעינית, אגרו שם מזון, פחיות שימורים. ויום אחד הם יוכיחו שהם צדקו. בדיוק, יום אחד הם יצחקו על כולנו. גם ביפן זה קורה, מסתבר, במיוחד אחרי המתיחות עם צפון קוריאה וארצות הברית, שיפן עלולה להיות אחת הנפגעות העיקריות, ראינו את הטיל הבליסטי שעבר להם מעל הראש. אז גם ביפן התחילו לעשות מקלטים כאלה. בוא נראה. Tell me what we're sitting in. A shelter against nuclear fallout. 55 years ago, when I started selling shelters in Japan, people thought I was crazy, he says. Who's crazy now, he asks. In Trump's first 6 months as president, Nishimoto has sold more than a dozen of his tropical-themed concrete fortified shelters. That's more than he sold in 55 years. טוב, רק על הסגנון הטרופי של המקלטים האלה הייתי עושה עוד פינה. כן, הוא יצב אותו מאוד יפה. תודה רבה, מיכל רשף. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. רון בן ישי זכה היום בפרס ישראל לתקשורת. מזל טוב לעמיתנו רון בן ישי. בן ישי החל לעבוד כעיתונה לפני כ-50 שנה. ליווה ככתב צבאי את רוב מלחמות ישראל כאן בשידור הציבורי, בטלוויזיה הישראלית ובכל ישראל. הוא הרבה לסקר אירועים בקו האש, הוא גם נפצע במהלך עבודתו. ועדת הפרס בראשות חברנו יעקב אחימאיר קבעה שהפרס מוענק לבן ישי על סיקור ביטחוני צבאי ובינלאומי מעמיק ואמין תוך גילוי אומץ לב. אז אפרופו אומץ לב, שימו לב לדיווח הזה ממרץ 1978 באדיבות ארכיון רשות השידור. מתחתנו עסוק כוח פשיטה של יחידות רגלים במרדף אחרי מחבלים שנראו בשטח למטה על החוף. כאן אנחנו הגענו עם הכוח שבא מאזור אדמית והגיע אל אותו מקום מלמעלה. פורים שמח. כן, ככה אנחנו נסיים כמובן הלילה. תראו איך חגגו יפה ברחבי הארץ. אני שמח לפתוח את חגיגות הלילה ה-50 של העיר הרצליה. ראש עיריית הרצליה פתח את החגיגות שהוא מחופש להרצל. בהרצליה חוגגים, כמו בכל המדינה, כמעט בסימן 70 שנה למדינה. כ-2,500 משתתפים הגיעו לשם. יש לנו את ניל סולגרסון וקשקשתה ואוזה וחביטוש, ויש לנו את שבי וברבא אבא. גם באדלוידה בחולון הקדימו את חגיגות ה-70 למדינה. זו האדלוידה הכי גדולה בארץ, כ-200,000 איש, עם נטע ריבקין ואורי ססון, הספורטאים האולימפיים של ישראל, ועוד גיבורים, כמו עמרי כספי וגל גדות וכוכבי הילדים. ועכשיו נעבור ברשותכם צפונה. טבריה, שחוגגת השנה 2,000 שנה לעיר. 2,000 שנה עם מיצגי ענק שהכינו תלמידי בתי הספר בטבריה, שם חגגו למרות ההתנגדות של הרב הראשי של העיר, שטען שהמצעד הזה משחית את הנפש.
אבל לא כולם זכו לחגוג היום כמו שצריך. בראשון לציון בוטלו החגיגות המתוכננות ממש ברגע האחרון, אחרי שהמשטרה לא אישרה את קיומן בגלל היעדר הבטחה. הבטחה מתאימה. עכשיו מהיום למחר, לחג, לסופש, חגיגות פורים יימשכו גם מחר ברחבי הארץ. רשימה קצרה של אירועים חינמים. תתפסו מה שתתפסו, פורים בטבע בנחל קישון, קריאת מגילה ברוח העצמה הנשית בקרמיאל, עד ליד באקו, חגיגת תחפושות בסגנון חלוצי בבית אשל ליד באר שבע, באמת שלא חסר. נשות הכותל יתכנסו מחר בבוקר לקריאת מגילת אסתר, בעזרת הנשים בכותל המערבי. במוצאי שבת, פעילי סביבה ותושבי חוף הכרמל יפגינו מול ביתו של שר האנרגיה יובל שטייניץ במבשרת ציון. טוענים שהאסדה החדשה תזיק קשות לבריאות שלהם ולסביבה בכלל. ובין שבת לראשון יצא ראש הממשלה נתניהו לארצות הברית, שם הוא צפוי להיפגש עם הנשיא טראמפ, וגם לנאום בכנס איפאק. מזג האוויר, מה בגזרה של זה בסוף השבוע? הנה, סוף שבוע חם לפנינו, הטמפרטורות התחילו לרדת רק לקראת יום שני. הרגע לפני שנשחרר אתכם להמשך חגיגות פורים, קפיצה קטנה ומתוקה לאפריקה. טייס המשנה החמוד והסעיר הזה הוא מוסה, זה גור שימפנס, שניצל מציידים שדלקו אחריו אחרי בני משפחתו באחת משמורות הטבע של קונגו אפריקה. פעילים למען בעלי חיים באזור אימצו אותו וטיסו אותו במיוחד למרכז שיקומי במזרח קונגו, וכמו שאתם רואים, בזמן הטיסה נוצר קשר מיוחד בינו לבין הטייס. מקווים שם שיוכל לגדול ולהתפתח בבטחה גם בבית החדש שלו. זהו, אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם, בשבוע שלכם. ניפגש כאן שוב ביום ראשון ב-10:30. התוכניות שלנו זמינות כל הזמן באתר כאן, כאן אורגי אל, באפליקציה, ביישומון וביוטיוב. עכשיו, היהודים באים. שבת שלום ולילה טוב.